אחרי כל השנים האלה סוף להצגה. מה ביקשנו פה? בריאות, חינוך, דיור בר השגה, ושתפסיקו לסבן אותנו שהכל בסדר. כי לא, שום דבר מזמן פה לא בסדר. עכשיו תקשיבו לנו, שנו את השיטה, תעצרו את הרפורמה, תעצרו את ההפרטה. במנהל מקרקעי כבר קרקעתם את החיים שלנו. מספיק הרגלתם אותנו, 63 שנה מאז שהמדינה קמה, עד שהסבלנות תמה לאתוסים וסטטוסים. בדיוק על מה ולמה יהודים וערבים חייבים להיות אויבים? למה קשישים בישראל עוד חיים בתנאים? למה עוד ממשיכים להקשות על הנכים? למה סוגרים לנשים מוכות את המקלטים? למה ניצולי שואה הם אזרחים מקופחים? למה עוד יש שמפרידים אשכנזים ומזרחים? למה עובדים סוציאליים ומורים עדיין מסתכרים כמו בשוק עבדים? לא רק הם, למה יש לי עוד אחים מרוסיה ואתיופיה שעדיין לא זוכים ליחס וזכויות? לכם שוויון, זכויות, עכשיו אין זמן אחר, חינוך ולא לגזענות, חבר, דף חדש אמיתי. אתם איתי? העם דורש צדק חברתי. העם דורש צדק חברתי. עכשיו תקשיב לנו טוב, אדון ביבי. תקשיב לנו טוב, אדון שטייניץ. תקשיבו לנו טוב, כל ראשי הערים. תקשיב לנו טוב, אדון ליברמן. אנחנו לא העבדים שלכם. אנחנו לא המשרתים שלכם. לא, אנחנו לא הצמיתים שלכם. אתם עובדים בשבילנו. הבנתם? אנחנו לא העבדים שלכם. אנחנו לא המשרתים שלכם. לא, אנחנו לא הצמיתים שלכם. אתם עובדים בשבילנו. הבנתם?